מאוד גיגים שאוהבים דיסני, סתם. טוב, אז אתם הצטרפתם אליי שוב פעם גייז למדבבים איתי בערוץ שלי, והפעם אנחנו עם ספיישל מיוחד, אבטר כשף האוויר האחרון, עונה 2 פרק 1. בואו נעשה את זה חברים, let's do it. צפייה מענה, שנייה. מים, אדמה, אש, אוויר. לפני שנים רבות 4 האומות חיו בהרמוניה, אבל הכל השתנה כשאומת האש החליטה לתקוף. רק האבטר השולט ב4 האלמנטים היה יכול לעצור אותה, אבל כשהעולם היה זקוק לו יותר מאי פעם, הוא נעלם. 100 שנים חלפו ואני ואחי מצאנו את האבטר החדש, כשף אוויר ושמו אנג. אף על פי שיש יכול להציל מישהו, אבל אני מאמינה שאנג יכול להציל את העולם. צו אבטר שולי אנג? רגע, אתה רוצה לדבר על זה? לא, סתם חלום רע. הייתי במצב אבטר, אבל היית מחוץ לגוף והסתכלתי על עצמי, זה היה מפחיד. אני הייתי מפחיד. קטר, אני רוצה לתת לך מים בעלי הסברים מיוחדים על זה. סקה, שמור על עצמך. בן? אוף, הוא ישר... טוב, אין לי כוח, ביי. שוני... אני מבין, זה בגלל יום השנה, נכון? היום לפני 3 שנים גורשתי, הפסדתי הכל. אני רוצה את זה בחזרה. אני רוצה את האבטר, את הכבוד שלי, כתר המלכות. אני רוצה שאבא שלי יחשוב שאני שווה משהו. אני בטוח שאתה יודע את זה. הוא לא היה מגרש אותך אם לא היה לו אכפת. זה יצא לי עקום קצת, שוני אולי יש לכם רגשות מעורבים באשר לתקיפה בני משפחת המלכות. אני מבינה את זה, אבל תהיו בטוחים, אם תהססו, אני אחסה אתכם בלי לחשוב פעמיים. משוחררים. עוד מעלתך, אני חושב שהגאות לא תאפשר לנו להיכנס לספינה לפני ירדת הלילה. אני מצטערת קופטן, אבל אני לא מבינה בגאות. אתה מוכן להסביר לי משהו? כמובן עוד מעלתך. הגאות מפקדת על הספינה. אני לא בטוח שהבנתי. אמרת שהגאות לא תאפשר לנו להיכנס לנמל. האם הגאות מפקדת על הספינה? לא נסיכתי. ואם היית פוקדת, הגאות הייתה חושבת פעמיים אם מנפץ אותך? ננסה או לא? לא ניסיתי. אם כך, אולי כדאי שתדאג פחות מפני הגאות שכבר החליטה מראש, ויותר מפני שעדיין מתלבטת לי. הגענו! רגע, הגענו! שוני ברוך הבא, ותרק הגענו על פונגה. קטרה, אבטר אנג, כולנו נדע ממך. לא מעניין. שוני